יאללה, בוא תן לי נתחיל את מדברים. הסלונגי. בוא נתחיל, וזה מה, בוא, אני אשנה את הסדר של הדברים, בוא נשנה, נתחיל קודם כל מדברים מצחיקים קצת, ואז נתקדם לדברים יותר רציניים, בסדר? דני רופין כך. בוא נצחיק, בוא נתחיל עם. דני רופ. דני רופין כך. איזה אידיוט. כאילו בדיחה שאתה מספר בערב גברים, סלש על האש, סלש אחרי ארבע צ'ייסרים של ערק. ואתה בא, באולפן, איזה אידיוט. איזה אידיוט, אחי. אבל זה בדיחה מצחיקה. חייב להגיד לך, זה בדיחה מצחיקה. אבל התזמון... לא. אחי, זו תוכנית בוקר. זה באמת בדיחה מצחיקה, גם הסיטואציה מצחיקה. כאילו זה משהו שאתה אומר לעצמך, או לחבר שלך שהיית עושה את זה אם היית שם, אבל בחיים לא היית עושה את זה אם היית שם. אבל הוא עשה את זה כשהוא היה שם, למה? למה דני? למה? רגע, רגע, אני מביא את החגורה שלנו. מה אתה דפוק, אחי? כאילו, באמת בדיחה מצוינת, אבל מה אתה דפוק, אחי? מה אתה קופץ בראש, כמו זה סתום? למה אתה לא יכול להגיד? יש לי בדיחה במפסע, יש לי קעקוע במפסע, ואז כאילו כולם... לא, לא, סתם, אני צוחק, אני צוחק. אבל לא חייבים לדמיין את זה גרפית. למה הייתה... לא יודע מה. אתה דפוק, אחי. דני, מה יהיה איתך? אוהב אותך כמו האח, אבל איזה... אם יצאת, אני אוהב אותך. באמת אוהב אותך. תמיד היית דמות חיובית על המסע. היה סיבה לראות פאקינג תחזית, אחי. היה סיבה, אני נהנה מהאנרגיה שלך. אבל מה, באת מי... מה אתה דפוק? אתה לא נורמלי. היית צריך את החרה הזה. בוא נעשית איזה זיליונים בתור חזאי, אתה לא צריך לעשות כלום, פשוט להקריא דברים בתוך המצגת. ואז פתאום. Unzip your pants? כן, כאילו, למה, למה? עשית לה, באמת, קריירה של לפחות 20 שנה, לא אחי? למה להוריד את המכנס, אחי? Don't unzip your pants live TV. לא, לא משנה, אתה לא עושה את זה. עכשיו 2021, לא לפני 20 שנה. לא בסדר, אחי, לא בסדר. שגם אם היו, היה להם, מה זה היה? הם היו מוטרדות מינית? אז אחרי זה עוד היה איכשהו יכול להתאפס בתור בדיחה לפני איזה 40 שנה, לא יודע. כן, כן. אבל היום זה כבר... לא. לא, דני. אני מקווה שיחזיר אותך במהרה, אבל את הלקח כנראה שלמדת. טוב, בסדר, בסדר, גם אני מקווה שאתה לקח שוב למד. הוא רואה את זה. מה זה דפון, תגיד לי. אני קראת את זה פשטני, כאילו, תחשוב עליך בתור גבר, היית חושב על הבדיחה הזאת, אתה לא ישר מבצע את זה, שאתה באולפן. יש לך יועצים, משהו, לא יודע, דפוק, קיצר, לא משנה. כאילו בבון. אבל דני, אוהבים אותך, מקווים שתחזור במהרה, באמת. אוהב אותך, אחי. וואלה, אני... וואלה, דני רופ, אחי. דני רופ, אחי. לא. אוקיי, טוב. אין לך מה להגיד בעניין. לא, אחי, אחי, אתה אמרת הכל. אתה אמרת הכל. אחי, ואם דני רופ יראה את זה, הוא עוד קצת יחטוף בראש. לא, לא שהוא יכתוב בראש, הוא דווקא, אני חושב שהוא יעריך את זה. את מה שאמרתי לו. יש מצב, לא. תחשוב לפני שאתה עובד מהמוח מלא השפיך הגברי שלך. זה הכל. אתה בשידור חי. מה אתה עושה? טוב, בסדר. בסדר, בסדר, בסדר. בוא נלך לגל אוחובסקי, אחי. גל אוחובסקי. יש לי לקוח, אני חייב להגיד לך, דיברתי עם לקוח שלי. שהוא מעולם השואו ביזנס, הוא נגיד את זה פרסונה נון גרטה, לא אוהבים אותו כל כך בשואו ביזנס.